ספר דברים, פרשת דברים. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות, ודי זהב, 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע, ויהי ב-40 שנה, ב-12 חודש, ב-1 לחודש, דיבר משה אל בני ישראל, ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם, אחרי הכותו את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון, ואת עוג מלך הבשן אשר יושב בעשתרות באדרעי בעבר הירדן בארץ מואב. הועיל משה באר את התורה הזאת למור, אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב למור, רב לכם שבט בהר הזה, פנו וסעו לכם ובואו הר האמורי, ואל כל שכניו בערבה והר ובשפלה ובנגב ובחוף הים, ארץ הכנעני והלבנון עד הנהר הגדול נהר פרת. ראה נתתי לפניכם את הארץ, בואו הורשו את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם ולזרעם אחריהם. ואומר עליכם בעת ההיא לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם, אדוני אלוהיכם הרבה אתכם, והנכם היום ככוכבי השמיים לרוב. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם.